רוצים להגיד ערב טוב לדור בלזדה. ערב טוב, שמעון. השחקן המרכזי פה שבסוף יקבע הרבה מאוד לאן אנחנו הולכים, זה איראן. נכון. מה אנחנו שומעים מאיראן היום? תראה, אתמול שמענו בעיקר את פזשקיאן הנשיא, היום חמינאי דיבר, קהל מאמיניו באיראן, ואתמול פזשקיאן אמר, לדעתי, חיזבאללה לא תנצח במלחמה. בואו נעשה תזכורת למה שפזשקיאן אמר אתמול. We must not allow for Lebanon to become another Gaza at the hands of Israel. Hezbollah cannot do that alone. Hezbollah cannot stand alone against a country that is being defended and supported and supplied by Western countries, European countries, and the United States of America. פזשקיאן אומר, חיזבאללה לא תנצח את ישראל. היום חמינאי, המנהיג של איראן, אמר דברים אחרים. אונה اقتدارشون, תוואנאיישון, אסטקאמשון, خیلی بیشتر از این حرفاس که با این شهادت ها ضربه اساسی بخورن. بله البته از دادن یک نفر به خصوص اگر فرمانده باشه و سابقه جهاد فی سبیل الله داشته باشه خسارت در این شکی نیست. تیره הם לא מתואמים. בעצם פזשקיאן אומר, חיזבאללה תפסיד לישראל. עכשיו חמינאי אומר, חיזבאללה תנצח את ישראל. אין שום אחידות במה שקורה באיראן, באמת קרב גרסאות בינם לבין עצמם, אבל גם חמינאי קצת סותר את עצמו. בחודש האחרון הוא אומר, אני רוצה להתקרב למערב ושצריך לתת צ'אנס למערב ולארצות הברית. היום על ארצות הברית הוא אמר קצת דברים אחרים. אמריקה פושט סרשה. آمریکایی ها میگن ما دخالتی نداریم، خبر نداریم، خلاف واقع میگن، هم خبر دارن، هم دخالت دارن، هم به پیروزی رژیم صهیونیستی احتیاج دارن، همین دولت کنونی آمریکا برای انتخاباتی که در پیش دارن احتیاج داره כי נשון בדה, כי אז רג'ים סייביליסטי. לאחר ההתקרבות, הרצון של איראן להתקרב אל המערב ארצות הברית, יצאו אין ספור דיווחים והתנגדויות בתוך המשטר האיראני וגם בתוך העולם הערבי. למה האיראנים מדברים ככה? ולמה האיראנים, במרכאות כפולות, אני עדיין נזהר להגיד, מפקירים את חיזבאללה בתוך המערכה הזאת ורוצים להתקרב לארצות הברית? חמינאי כנראה הבין מה קורה בשטח, נתן את האמירה הזאת בשביל להרגיע את הרוחות. אבל בעצם גם חמינאי מדבר על מלחמת הדת. אנחנו אומרים שבעצם כל מה שקורה כאן זה מלחמה דתית, והוא מראה את זה גם היום שהוא אומר שמי שמנצח במלחמה הזאת, מלחמת חרבות ברזל, חיזבאללה, חמאס וישראל, הוא בעצם שחקן של אלוהים. פס דושמן, אז פול. از سلاح، از امکانات، از تبلیغات جهانی برخوردار طرف مقابل مؤمنین، مجاهدین فی سبیل الله عشری از اعشار اون امکانات هم ندارن، اما در این حال اون کسی که پیروز است طرف مجاهد فی سبیل الله است. مقاومت فلسطین پیروز است، حزب الله پیروز است. מלחמה דתית, חמינאי מתכוון לזה, חמינאי מראה את זה גם לאורך כל הדרך. בסוף מי שמנצח ומי שנלחם, נלחם עבור אללה, מי שינצח ינצח עבור אללה, ומבחינתם אללה זה הניצחון. נסיים עם משהו מצחיק. היום חמינאי צייץ שחיזבאללה הוא המנצח, בניגוד למה שפזשקיאן אמר אתמול הנשיא, והיה לו תגובה די מצחיקה. בית חולים אסותא כאן באשדוד הגיב לו, חמינאי, אנחנו מזמינים אותך לבדיקת ראייה. יפה מאוד. תגיד, דרור, מה ההבדל בין שתי הקולות שאנחנו שומעים מאיראן? מצד אחד קול מתון וללכת למערב, וחיזבאללה לא יחזיק מעמד, מצד שני חיזבאללה מנצח, אנחנו, אם אתם צריכים עזרה, אנחנו באים. להערכתי, הרצון האיראני עכשיו הוא הסכם גרעין והתקרבות למערב, זה מה שהם רוצים, זה מה שקורה.
יש אין ספור התנגדויות גם בתוך איראן עצמה וגם בתוך העולם הערבי, אז חמנאי מנסה איכשהו להיות באמצע, שלא יקבל ולא יספוג את כל הביקורות, אבל בסוף באמת הרצון האמיתי שלו זה התקרבות למערב, עבור הסכם גרעין שטוב לאיראן, ביטול סנקציות, שווה יותר כסף, שווה יותר כסף, שקט בעם ושרידות המשטר. טוב על הסדר, כרגיל סקירה מרתקת על איראן, תודה רבה לך. תודה רבה. אילן. שתי הערות או שתי התייחסויות, האחת לגבי התמרון. אני לא סתם פתחתי קודם ואמרתי שאופי הלחימה בלבנון הוא שונה לחלוטין מעזה. זה אומר שאתה יכול להביא כמעט את רוב ההישגים מהאוויר והארטילריה. ולכן לא צריך לרוץ כל כך מהר לתמרון. התמרון כנראה בסופו של דבר נצטרך אותו משתי סיבות. האחת, התשתיות שנחפרו בקרקע בדרום לבנון, אי אפשר להשאיר אותם ככה. והדבר השני, אם לא נצליח לנטרל לחלוטין את פוטנציאל השיגור השיורי, אתה צריך לדרוך עם הרגליים. ואני אתן לך דוגמה, רואים את זה, את הבתים, הבתים שיורים לעבר, אנחנו רואים בקילה וכולי, הם עדיין עומדים על מכונם. ברגע, נכון מאוד. לא צריך להכניס כוח של גולני או צנחנים, כדי לפוצץ אותם, מה שיכול מטוס או גם ארטילריה. אתה יודע מה, אני רוצה להראות את הנקודה השנייה, רגע, על איראן. אני רוצה להגיד על איראן ומה שעלה פה. אם אפשר לשים בינתיים את התמונה של הכפר הדסה ליד קריית שמונה, כדי שאני אמשיך לדבר על זה, תמשיך. אוקיי, איראן. תשים את התמונה. אני מסכים, אנחנו נמצאים במלחמה של דת ותרבות. הנה, אתה רואה אילן? אתה רואה את זה? כן. אתם רואים, זה כפר הדסה שיורה על קריית שמונה. הוא עדיין עומד. יורה ויורה ויורה. אני שואל את עצמי, כניסה קרקעית מצוין, למה הבתים האלה עדיין עומדים? עדיין, יתרה מזאת, וגם אני אגיד לך עוד משהו, למה קריית שמונה... שחיילים יסכנו את החיים שלהם שם? קריית שמונה פונתה. זאת אומרת, אין כמעט... ולכן את זה גם אפשר לעשות מהאוויר. עכשיו לגבי איראן ומה שעלה פה, כן. לטעמי, אנחנו, באמת, אני מסכים מה שעלה פה, אנחנו במלחמה של תרבות ודת. התנקשות הציביליזציות. אבל אתה, הצבא שאתה מגיע ממנו, שנייה, אני כן. חייב להעלות בך. בבקשה. הצבא שבא ממנו, כשהוא רואה את האנשים, שאופר וינטר נתן, נגיד את האמירה הדתית או אחרים, אנשים נחרדו. אבל פתאום אתה מבין, פתאום אני מבין שאני אדם רציונליסט, אני תמיד אומר, אני במחנה הלאומי, לא מחנה, כאילו, אבל פתאום אני אומר, שמה, זה מה שמדברים, מדברים בשם השם, בשם צבאות. כלומר, אולי אנחנו צריכים לשנות את הדיבור, אולי להגיד לה, שמה, יחיא סנוואר, איך קוראים לך? קוראים לך יוחנן. זה השם, על שם מי אתה קרוי? אנחנו האם האמיתית, אנחנו הדת האמיתית, אתם הדת של השפחה. אל תתערבו לנו, אל תנסו לנצא בייצוג האלוהים. יכול להיות שאנחנו צריכים לדבר איתם, גם כאן, בשפה הזאת. יכול להיות שהשפה המתומת תמת שלה, של, אתה יודע, אמר לי, שנייה, אמר לי קצין באמן. אמרתי לו, סינואר יודע כוזרי. אז הוא אמר לי, אתה יודע מה הכי מצחיק? שלא רק שהקצינים באמן לא יורדים מזה הכוזרי ולא קראו את הכוזרי, הם גם מזלזלים בזה, מי שחושב שיש איזה חשיבות. ואני אומר לך שזה החשיבות. מיכאל, תגיב על הדברים, כי אתה כתב את הספר בנושא. רק עוד משפט אחד, תרשי. קראו למלחמה תפת אל אקצה, מבול אל אקצה. אנחנו מנסים לברוח, חושבים שמדובר בעפר וטיט. אמר אחמד יסין, המלחמה נגד הציונים זה לא על עפר וטיט. זה מלחמה אמונית, זה מלחמה של האסלאם נגד היהדות. זה מלחמה שלא התחילה מאז הציונות, זה מלחמה שהתחילה לפני 1400 שנים. הם לא יכולים לסבול את הקיום שלנו, אנחנו חרב בליבו של האסלאם. האסלאם מבין שפה אחת, כמו שאומר משה שרון, הם מבינים כוח, הם מבינים עידל תדעף, מבינים השפלה ופגיעה, זה מה שהם מבינים. כשאתה רואה את איראן, את החות'ים, מה שקורה בעיראק, וכמובן שאר הגזרות, זו מלחמת תרבות ודת. קרא לזה הטינגטון, התנגשות הציביליזציות. ואנחנו שם. עכשיו, כשאנחנו בסיטואציה הזו, אתם יודעים, אני אומר שמלחמה בעת המודרנית, אין יותר מלחמות בין מדינות. יש מלחמות בין קואליציות של אינטרסים. ואנחנו צריכים לזהות את בעלי הברית שלנו בהתנקשות הזאת ולהיות מתואמים איתם. אני רוצה להזכיר פה נקודה שאנחנו מתעניינים, במושג שנקרא נקמה. אומה יש לה נקמה. השביעי באוקטובר צריך להיחרט בזיכרון העולם שמדינת ישראל השתגעה, שיקללו אותנו, שיגדפו אותנו, אבל שלא יעשו לנו את זה שוב. זה דבר שאנחנו צריכים להעביר מסר. אסור להתבייש מהמילה הזאת, צריך להעמיד אותה בראש סדר היום. נקמה על השביעי באוקטובר. רק שלום ביקש להגיב, בבקשה שלום. להסביר כמה, סליחה על זה שקצת ליסודות הדברים, קצת מהעניין של יסודות האסלאם הפונדמנטליסטי. זה לא לדבר ישר, שאלת לגבי שתי קולות, זה לעשות תחבולות, זה לדבר בשתי קולות, זה להסתיר, זה להכיש, ואין בגץ ואין תקשורת, והתקשורת היא מגויסת, והכל קשר למען המלחמה הזאת. הזמנו אותך.